אז איך עסק קטן יכול להישמע פתאום כמו תאגיד ענק? טוב, בואו נפרק את זה ונגלה איך טכנולוגיה אחת, די פשוטה למען האמת, יכולה לעשות מהפך שלם בתדמית וביעילות של כל עסק קטן. אוקיי, אז בואו נצלול ישר פנימה לשאלה הזאת, כי היא סופר קריטית היום לכל עסק שרוצה לגדול ולהתפתח. קודם כל בואו נבין רגע את הרקע. נדבר על המציאות של עסקים בעידן המודרני. איך דברים עובדים היום? תראו, העולם העסקי של היום פשוט לא נראה כמו פעם. צוותים עובדים מכל מקום, מהבית, מבית קפה, מהשטח, והלקוחות הם מצפים לזמינות מיידית כאן ועכשיו. בסביבה כזאת, אתם יודעים, הכלים הישנים הם פשוט כבר לא מספיקים. כדי להישאר תחרותיים צריך משהו אחר. והסביבה החדשה הזו, שדורשת גמישות, מובילה המון עסקים קטנים לעשות טעות. טעות שהיא אולי מובנת, כי היא באה מתוך רצון לחסוך, אבל היא קריטית. וזאת התוצאה. שימוש במספר סלולרי פרטי של בעל העסק או של עובד פשוט צועק חובבנות. ומה קורה כשהעובד הזה בדיוק בפגישה או סתם לא זמין? בדיוק מה שקורה פה. שיחה שלא נהנתה, לקוח מאוכזב והזדמנות עסקית שכנראה פשוט הלכה לאיבוד. ולפעמים זה לתמיד. אבל יש פתרון. התשובה לאתגר הזה, הדרך הזאת לגשר על הפער בין איך שנראים לבין איך שרוצים להיראות, תמונה בטכנולוגיה שנקראת נתווי שיחות וירטואלי. אוקיי, אז מה זה בעצם? תחשבו על זה כמו על פקיד או פקידת קבלה סופר חכמים שעובדים בשבילכם 24/7, בלי הפסקות. המערכת הזו מקבלת כל שיחה שנכנסת בצורה הכי מקצועית שיש, ומכוונת אותה בול לאן שהיא צריכה להגיע. יפה. אז הנקודה המכרעת היא לא רק להבין מה זה עושה, אלא איך זה משנה, אבל ממש משנה את כל התפעול והתדמית של העסק. והכל מתחיל כאן. במספר 1. במקום בלגן של כמה מספנים ניידים, יש מספר 1. קבוע, מקצועי. מספר שהוא הפנים של העסק, שיוצר זהות אחידה, ברורה ובעיקר רצינית. תראו, תדמית זה הכל בעסקים. כשלקוח מתקשר ובמקום צליל חיוג רגיל, הוא שומע פתאום מענה מקצועי שלא הגעתם לחברת. משהו בתפיסה שלו מאוד משתנה. הוא כבר לא חושב עסק קטן מהסלון, הוא חושב חברה רצינית. וזה בונה אמון מהרגע הראשון. וכאן נכנסת היעילות. זה כל הקסם. לעבוד חכם יותר. המערכת מנתבת לבד את השיחות, הופ למחירות, הופ לשירות לקוחות, או אפילו לעובד שנמצא בכלל בשטח. זה לא משנה איפה הם. והמשמעות היא פשוטה. הרבה יותר שיחות מקבלות מענה, ואף לקוח, אף ליד, לא מתפספס בדרך. והמשפט הזה מהמקור מסכם את זה בצורה מדהימה. במקום לשמוע צליל תפוס ולאבד לקוחות, פשוט קולטים הרבה יותר שיחות. במקביל, כל שיחה כזאת היא הכנסה פוטנציאלית. המערכת הזאת פשוט מונעת את הבריחה של הכסף הזה החוצה. פתאום יש שליטה. אפשר סוף סוף לראות נתונים, לדעת איזה קמפיין שיווקי מביא הכי הרבה טלפונים, להקליט שיחות כדי לשפר את השירות, ולקבל החלטות ניהוליות שמבוססות על מידע אמיתי, לא על תחושות בטן. זה הופך את הטלפון לנכס אסטרטגי. אוקיי, אבל זה לא נגמר כאן. בואו נמשיך ונראה איך הדבר הזה הוא בעצם דלת כניסה למערכת שלמה של כלים מקצועיים עוד יותר. נתב וירטואלי הוא רק השלב הראשון. משם זה פותח את הדלת לשלב הבא של הצמיחה, מספר כוכבית קליט ובלתי נשכח, שדרוג למרכזייה מתקדמת שמנהלת את כל התקשורת בעסק, וחיבור אינטרנט יציב שמבטיח שהכל פשוט עובד. תמיד. פתאום התשתית היא כבר לא של עסק קטן, אלא של חברה גדולה ומסודרת. אז מה השורה התחתונה? מה המסקנה הסופית מכל הסיפור הזה? ובכן, זה די פשוט. מדובר פה על שדרוג אדיר, גם בתפעול וגם בתדמית של העסק. וכל זה עבור השקעה ממש קטנה. זה כנראה אחד המהלכים עם החזר ההשקעה הכי מהיר והכי גבוה שעסק קטן יכול לעשות היום. והנה החלק הכי טוב. זה קל וזה מהיר. ההקמה לוקחת דקות, וברוב המקרים אין שום התחייבות ארוכה.